שלום, זהו הלקוח הנוסף של הפרויקט ASP Harmony של לירון כנר. בפרויקט זה רצתי בווב על מנת להציג אותו, אך גם ניתן להריץ אותו בווב, באנדרואיד, iOS וגם כמובן בווב. ניתן להירשם לאתר, ללקוח, יותר נכון. לאחר שנרשמנו, בלקוח הזה יש לנו אפשרויות מאוד מוגבלות לעומת הלקוח הראשי של הפרויקט. אנחנו יכולים לראות את דף ספרים, יש לנו פה את כל הספרים, אנחנו יכולים לבצע חיפוש. אנחנו יכולים לצפות בספר. אנחנו יכולים להריץ אודיובוק. אנחנו יכולים למחוק ספר, ואנחנו יכולים לעשות אדיט לספר, לעדכן אותו. בנוסף אנחנו יכולים ליצור גם ספר. בנוסף יש לנו את הדף ספריות, אנחנו יכולים ליצור ספרייה. בוא ניצור ספרייה. בנוסף אנחנו יכולים לנהל את הספרייה שיצרנו ולצאת ממנה. ניהול ספרייה אנחנו יכולים למחוק אותו. אנחנו יכולים לעשות לה אדיט. ואנחנו יכולים להוסיף ספרים. אם הספרייה מאפשרת מספר copies, אז אנחנו יכולים להוסיף כמה שאנחנו רוצים. אם הספרייה היא single copy, אז אנחנו נוכל להוסיף רק קופי אחד. אם נעשה add book, אז אנחנו יכולים להוסיף רק ספר אחד. בנוסף אנחנו יכולים למחוק את הספרייה. ולצפות בספרים של ספרייה שאנחנו נמצאים בה. וגם לעזוב ספרייה.